פה ושם יורד גשם. אני מקווה שהמבול שהיה כאן לפני בערך שעתיים לא יחזור, אבל מלבד הטפטופים מדי פעם יש כאן את כל התנאים למשחק כדורגל טוב, מגרש מצוין. זה גם לא הרתיע את הקהל, יש פה כמות יוצאת מן הכלל מבחינת הקהל, אני מופתע מאוד. לטובה מאוד ביתר, אנחנו חפשים בנרות אוהדי אשדוד וכמעט ולא מוצאים. לא מוצאים, יש פה אולי 100 אוהדים של אשדוד, אני גם כן... הנה, יש עוד מקום באמצע חבר'ה, אתם יכולים לזוז, אף אחד לא יפריע לכם. עיר של כמה? 200 אלף תושבים, היה 100 איש למשחק חוץ, קצת צמרת. 200 פלוס. צהוב שחור ביתר. וראשון כבר לעברו של זרקו קורנץ'. הנה הוא זוכה מן ההפקר אחרי הרחקה לא טובה. חמיד מרחיק את הכדור. ניסיון של ירובלו להציק לשור קליימן. ממן לוקח את הכדור עבור ביתר ירושלים, מאבד אותו, אין עבירה. אשדוד עם הפנים קדימה. סגירה כפולה של שחקני ביתר, גם עכשיו אין עבירה, אבל גם עכשיו הרחקה לא טובה. הניסיון היה שם של דודו, והנה הוא מצליח לחלץ את הכדור הזה. ניב זריאן באמצע, אבו אנזה גם הוא נכנס לתוך הרחבה. אבל הם יצטרכו לחכות להתקפה הבאה של אשדוד כדי לקבל את ההזדמנות. ניסיון קצת יומרני של ירובלו, זווית בלתי אפשרית כמעט לכיבוש. חיימוביץ' בינתיים טסה על קו ימין, צופה בשתי התקפות, שני ניסיונות ההתקפה של ביתר ירושלים שבאו דווקא מצד שמאל. צ'רנוחה בעמדת תקיפה, אבל בינתיים השופט מסמן לכדור חופשי. אני רואה פה את שחקני אשדוד מתנפלים על גיא ברגר. בוא נראה. יש כאן עבירה של עבד אל חמיד, בטח. עבירה מיותרת, אזור מסוכן מאוד. לא צריכה לזכור אגב שמששת הכרטיסים האדומים שספגה בעונה שעברה, שלושה באו מהכיס של ברגר. ראינו לפי הרבט החד משמעי שלו שלא יסבול ויכוחים מיותרים. אני גם לא מבין על מה הוויכוח, רמי. אין צורך להתווכח, אחרי שהשופט שרק, שום דבר לא יעזור. שניים בחומה, חמישה שחקני ביתר ירושלים, עכשיו כבר שישה בתוך ה... רחבה. הניסיון הזה גבוה מעל השער, לא לכיוון המסגרת, אבל ניסיון יפה של אזולאי, האיש שכבש את שער הניצחון נגד מכבי חיפה. הדרך פנויה, הולכים לשער. הדרך פנויה ויש לו בעיטה מצוינת, ראינו את זה גם נגד מכבי חיפה, גם נגד באר שבע במשחק הראשון שלו, בכלל פתיחת עונה טובה לשלומי אזולאי, הוא הגיע מראשון לציון, מהליגה הלאומית, כשחקן אלמוני, ותגלית גדולה של קורצקי. ציינו בשער של אשדוד. בכל שש הפעמים האחרונות שבהם מרציאנו ראה את ביתר ירושלים, הוא ספג. האם הצליח לשמור על שער נקי היום? בינתיים, ניסיון של פררה לחדור. ניסיון של אשדוד לחדור נעצר אצל פררה.
חיימוביץ'. 10 שנים חלפו מאז הבחורה של חיימוביץ' בליגה, מדי הפועל בתח תקווה. שוב הכנסת כדור לא טובה של ביתה, פררה מתערב. אז אולי דסה, הגיעה הראשונה שלו. חיימוביץ' זרקו קורץ' כל הזמן רץ מקדימה מימין לשמאל, עושה תנועה, מבקש את הכדור. שניווה יחזיר את הכדור עבור אשדוד. אולי מנסה להתערב, דסה מתערב, והכדור של ביתר, דסה בכדור מהיר לעברו של קורץ', אבל יציאה טובה של מרציה. שוב אשדוד הולכת חזק מדי ומאבד את הכדור עוד במחצית המגרש שלה. ממן, האם שוב יחשוב על מהלך טוב כמו שעשה קודם לכן? מסירה טובה, קצרה, ניסיון של לידור כהן, והכדור חומק לו החוצה. קבלת החלטות לא טובה הפעם של לידור כהן. יציאה טובה מאוד של מטוביץ' מכף שמאל, חופשי לחלוטין, היה חייב לקבל את הכדור מלידור. קורצקי ניצח פעמיים את אשדוד, כאשר היה מאמן רעננה בעונה שעברה. שניווה הצעת חוץ של אשדוד. לינגר ניצח את ביתר ירושלים ב-4 מ-5 ההתמודדויות האחרונות שלו נגדה כמאמן. שניווה, מספר 18 שיוציא את הכדור, שיחק בשבוע שעבר במדי ניגריה נגד סודן במוקדמות אליפות אפריקה. שני משחקים היו, הוא השתתף רק באחד, בניצחון של ניגריה, לא בהפסד. פררה. כדור חזק מדי ש... ניסיון טוב מאוד של שלומי אזולאי, ביציאה מצוינת של מטוביץ' מהקו האחורי, מעבר לקו ההגנה של אשדוד. אשדוד יש בעיה באגף הימני, אנחנו רואים שכל הבעיות של אשדוד מתחילות באגף שמאל של ביתר ירושלים ואגף ימין שלהם. את היציאות האלה של מטוביץ' על קו שמאל גילינו בזמנו בקריית שמונה, הוא עשה את זה שם מצוין. הייתה עונת השיא שלו, עונת האליפות. אחר מכן הוא במגמת ירידה, למרות שהוא חזר לעצמו ביתר ירושלים. מטוביץ' אחד משני סרבים בביתר, שני הוא זרקו קורץ'. חצי יפה של שחקני ביתר, שמאלץ את אשדוד ללכת אל מרציאנו. שניווה. פטי ללא שום תכלית. ואז ילך מכאן לידור כהן.
טסה עושה את הכניסה שלו מצד ימין ועוד דגל נבדל. כניסה אחת כזאת של טסה הביאה שער לזכותו במשחק האחרון נגד אקו, אחד משני שערים ברזומה שלו בליגת העל. כדור ארוך של פטי שמגיע לכתובת הלא נכונה, מצד שני כדור ארוך של פררה, לחץ על הכדור, עבד חמיד עדיין מחזיק אותו, עידור כהן באזור, עכשיו יש כאן עבירה, יש לי כאן עבירה של טסה על הבואנצה. זאת הנכונה של ברגר. כן, כדור כבר מזמן לא היה שם. שמימה עוזב את קו שמאל ונכנס לאמצע, אבל זה לא עוזר הרבה להשדוד. הרבה לאבד כדורים. נתן לעומת זאת משחק הרבה יותר מבוקר, הרבה יותר רגוע, הרבה יותר מדויק. נכון ל-11 דקות הראשונות כמובן. פררה עדיף שוב את הכדור הארוך ושוב זה לא עובד טוב עבור ביתר ירושלים. כן, אבל ביתר ירושלים שלה רץ שוב ושוב את מטוביץ' מאחורי קו ההגנה של אשדוד. אשדוד יש לה בעיה באגף ימין, הסגירות שם הן לא מספיק טובות, אין מספיק עזרה של שחקני הקישור. לא עובר. אשדוד תצליח לייצר התקפה עם, רציתי להגיד עם שתי מסירות טובות, אפילו אחת לא הייתה כאן. הבעיה בביתר ירושלים זה שקובץ' לא מקבל כדורים. ואיך הוא יקבל? שהחבר'ה שלו שוב מפסידים. ירו בלו, באחד על אחד, הצליח להחזיק את הכדור, עכשיו קינדה עוזר לו. שני הוא היה מחכה בצד שמאל, קינדה מוכשל, והנה, אולי עכשיו תיווצר הזדמנות ראשונה לאשדוד מכדור חופשי. אולי אישית טובה של קינדה, משתחרר פה יפה מחנן ממן. אולי התקפית הראשונה שאנחנו רואים מאשדוד, אנחנו כבר בדקה... 12, 13. שמתייצב ליד הכדור ומתכוון לקחת את הביתה ברגל שמאל הוא דוידוב, שחקן שכבש 5 פעמים במדי אשדוד בעונה שעברה. יש לו פתיחת עונה מצוינת, שני שערים בגביע הטוטו העונה, אחד מהם כאן בצדון הזה. מספר 10 דוידוב, סרבי. כל 10 שחקני השדה של ביתר ירושלים בתוך הרחבה של קליימן. משחק טוב לסירושטיין, ליאי הפטי. הנה בא דוידוב. הכדור ננגח. יש לנו המשיקה של השופט קודם לכם, עוד לפני הנגיחה. ביציע, טביב. לידו יגאל הלל. רמי. יגאל הלל, לידו. שחקן נבחרת ישראל בעבר. זה יגאל הלל. זה יגאל הלל. הוא לא השתנה כל כך. עלה איזה קילו שלו. לא? הוא היה שחקן מצוין, והיום הוא קואוצ'ר מצליח. כן. אשדוד עוד תשלם ביוקר על המסירות האלה שמגיעות כל הזמן לשחקני ביתר ירושלים, גם עכשיו. אולי עכשיו כבר לא. בקל. רועי בקל יכול גם לבעוט לשער, אבל הוא עושה את זה גבוה. יציאה טובה של בקל, רועי בקל, מקו הקישור לכיוון החלק הקדמי.
דריבל מהיר מאוד, סיומת לא מספיק מדויקת, לא עם עוצמה. לא של ביתר, לא של אשדוד, אין שום יצירתיות, אין שום מהלכים התקפיים מתוכננים. ממן קיבל 12 הזדמנויות בהרכב של בברן בבלגיה בעונה שעברה, 12 הזדמנויות בלבד. כמובן שהחזרה שלו ארצה תיתן לו הרבה יותר דקות של משחק. שיטה היא לטובת הכחולים לבנים של אשדוד. שהיורופלו שחוזר מההרחקה שלו מול קריית שמונה במחזור הראשון. טוב, אבל סיום החטיפה הזה כבר נגיב מיד, נראה ליאיה פטי. יש פה לחץ מצוין של נחמני. כן, יש פה עבירה, יש פה פגיעה בקרסול של יאיה פטי. גם האירוע הזה נגמר בשריקה אמנם, אבל ללא צהוב, וצריך לזכור שביתר ירושלים היא מוליכת טבלת הצהובים אחרי שלושת המחזורים הראשונים. 11 צהובים היו לה יותר מאשר לכל קבוצה אחרת. היריבה שלה אגב מהצד השני, אלופת האדומים, שלושה כרטיסים אדומים ושלושה מחזורים, אשדוד. יותר מדי, כן. יותר מדי. קורצקי אוהב שחקנים תוססים, דינמיים, אגרסיביים. אחר מנצ'סטר יונייטד בעוד מבחן במשחק חוץ נגד ווסט ברומיץ', 10-10. בהפסקה הזאת אנחנו נראה לכם את המשחק המשוגע שהיה היום בין קווינס פארק ריינג'רס לליברפול. כמה שערים אפשר לכבוש בדקה ה-90? מי שלא ראה, חכו, זה בא בעוד בערך 30 דקות. יאיה פטי, בין ה-32, עונה תשיעית של השחקן הקונגולזי הזה בארץ, רביעית באשדוד. אחד הזרים המוצלחים שהגיעו פה לליגת העל. שומר על יציבות, שחקן עם המון ניסיון, עם מהירות טובה לבלם. הוא עוד מעט יחזור לשחק, שיקבל את האישור לכך מהשופט. עוד כדור בורח לביתר ירושלים מהרגליים, פעם לנחמני. הפוך, העבירה היא על פרר. מן רואה את הפריצה של מטוביץ', אין עכשיו נבדל, נהנה את מטוביץ', יש שלושה שחקנים ברחבה, אבל למקום שאליו הלך הכדור לא היה אף אחד, והנה שוב נחמני עם עבירה. כן, אבל התקפה מצוינת של ביתר ירושלים, הכנסת כדור טובה מאוד של חנן ממן, שוב פעם אגף ימין של אשדוד, יש שם אחורים, יציאה טובה מאוד של מטוביץ', אנחנו רואים את זה, את היופי של מסירה של ממן, יציאה טובה מאוד של מטוביץ', סגירה לא טובה של עבדל חמיד, כדור הרוחב של מטוביץ', שרה מאוד.
קוראץ' הולך לתפוס את העמדה שלו ומקווה שסוף סוף אחרי 20 דקות יגיע איזה כדור טוב. עכשיו הכדור יהיה של ביתר, עכשיו הוא לא יגיע אל קוראץ'. קוראץ' שער אחד בפנדל מול באר שבע במחזור הראשון, 11 שערים היו לו במדי הפועל חיפה בעונה שעברה. הנה ההזדמנות של ביתר לעלות ליתרון, אבל מרציאנו לא נכשל. שוב פעם הכנסת כדור טובה של חנן ממן, אנחנו רואים את זה תחת הצפיפות, מכניס פה כדור טוב מאוד ללידור כהן, אין נבדל, או שניווה פה שובר את קו הנבדל, בעיטה החלשה של לידור כהן. לא רק שניווה שובר את קו הנבדל, המגן בצד ימין לא היה שם, נכנס יותר מדי לאמצע. אמרנו כבר שלאשדוד יש בעיה קשה מאוד באגף ימין. כל לידור כהן מכיר היטב את המגרש הזה, הוא היה שחקן מכבי פתח תקווה בעונה שעברה, ושלושה מארבעת השערים שלו נכבשו כאן באצטדיון המושבה. של סירושטן קינדה, שחקן של ביתר מקופל על הדשא, יש ריקה, זה מטוביץ'. נפילה לא טובה של מטוביץ'. לאחר מכן פעולה הוגנת מאוד של גדי קינדה, שיכל לסכן את השער של ביתר ובחר להוציא את הכדור לחוץ. טוב אשדוד, לא טוב, כל הניסיונות, כל הצירופי המסירות, כל השיטות, בסופו של דבר הכדור מגיע לביתר ירושלים, רחוק מאוד מרחבת השער של קליימן. זה אולי חוטף את המקום מאחור, אבל שופט נותן את היתרון. מי שעשה את העבירה, בקל או בקל, איך מברר בדיוק איך קוראים לבחור הזה? בקל. בקל. אז למה הוא אמר לי בקל לפני כמה ימים? איך שהוא רוצה. הנה, הוא קבל צהוב, אתה יודע, רק דיברנו. צהוב מוצדק, על העבירה של שלומי אזולאי. רמי, בינתיים יש לנו רק עבירות ומסירות לא מדויקות, ונקווה שהם עכשיו יהיו לנו דקות קצת יותר מעניינות. לא הבאנו מהבית. דוידוב איזה לחץ, אבל השופט מזה גם דחיפה שם של ארסו. ג'קי חיוך קטנטן, אין לו מה לפייך בינתיים.
מגיע ראשון לכדור, משתמש כאן קצת בידיים, וזה כדור של הגנת ירושלים. קליימן יהיה בין 24 בשבוע הבא. בשבוע הבא גם יופיע את תופעת הליגה ה-30 שלו בסך הכל בליגת העל. בקינדה קצת מיותר, קצת מורחר, וזריאן לא מצליח לעשות שום דבר עם הכדור הזה. וואו, יש לו שליטה טובה לבקל. בקל יש לו גם יציאה מצוינת מהמקום, יש לו דריבל מהיר טוב מאוד. אולי עכשיו עוד שלושה מצטרפים לרחבה ויש מרציאנו, אמרנו כבר פעולה מצוינת של עידו כהן באחד על אחד. הוא נטז משחקן אשדודי, כדור ארוך, כוון אומר, אין נבדל. שוב לידור כהן מנסה לחפור שם, אבל זריאן מוציא לו את הכדור. זריאן ממשיך עם ההתקפה הזאת, זריאן בין ה-20. דוידוב. ארסו שוב בלם מצוין, שוב בלם מצוין. נותן בינתיים לירו בלו לקשור. אשדוד לא קיימת בכלל, לא מסוכנת מבחינת יריב, לא מחזיקה בכדור. לא שביתר משחקת משחק גדול במחצית הזאת, אבל יותר מחזיקה בכדור, יותר יוזמת, עוד שהיא גם כן לא מסוכנת למעט הפעולה הזאת של לידור כהן. של ממן אז אולי ארסו, פררה. שלום שלומי אזולאי. פררה. לא מגיע למסירה שלו. מרציאנו בהופעה 110 שלו בליגה. פעולה טובה מאוד של אחד על אחד פה של עידו כהן. מכניס כדור רוחב טוב מאוד, אבל יופי של אינסטינקט של מרציאנו. בלו. מקבל יפה מאוד את הכדור בחזרה, לא מצליח לשמור עליו. פוגע גם תוך כדי כך בחיימוביץ'. בלו יש רזומה כיבושים מצוין נגד ביתר ירושלים. בכל קבוצה שהוא שיחק בה הוא כבש, נגד ביתר ירושלים, גם במדי קריית שמונה, גם אצל הפועל חיפה, גם אצל סכנין וגם במדי אשדוד. זה המספר העומדן הרשמי של הצופים. כמעט כולם לובשים כאן צהוב שחור ונמצאים בצד הרחוק מהמצלם. Thank you.
אשדוד משחקת במעין בונקר. הכדור הזה של נחמני, עולה גבוה. בסוף סוף אנחנו רואים מסה של שחקנים של ביתר בתוך הרחבה, ולא רק את קוראץ' לבדו, יש פה כדור רוחב טוב מאוד של מטוביץ', הצטרפות טובה של נחמני, תרוממות טובה, נגיחה לא מספיק מדויקת, אבל סוף סוף שחקנים מצטרפים לקוראץ', שמתחילת המשחק הוא בודד ברחבת אשדוד. עדיין לא כבש נחמני במספר מועט מאוד של הופעות, היום בסך הכל ההופעה 14 שלו בליגת העל. חוזר מהשאלה בהרצליה בעונה שעברה. הנה אז אולי חוטף את הכדור, אולי עכשיו ביתר ירושלים תעשה מהלך חכם כאשר ממן נכנס עכשיו. קבלת ההחלטות לא נכונה של אזולאי, מי שהיה צריך לקבל את הכדור זה לידור כהן על קו שמאל, היה לבד לחלוטין. שניואה, זה כדור טוב, זריאן מתקשה לשמור עליו, בכל מקרה עבודה טובה של דסה בתוך הרחבה. סגירה מצוינת של דסה. פקי יעיף את הכדור החוצה כדי לאפשר טיפול באושניואה. כל 360 דקות המונדיאל של ניגריה הוא נטל חלק. דקות, אין שערים. ראינו בתחילת המשחק נתון של 44 מפגשי ליגת על. הסטטיסטיקאים שלנו מספרים לנו שרק 4 מ-44 את המפגשים האלה הסתיימו בתיקו 0, אז תהיו אופטיים. שמטוביץ' לא מחכה הרבה, מחפש את נחמני. הנה ההזדמנות. כדור ראשון של לידור כהן נבלם, גם השני של קוראץ'. עכשיו נחמני. אז אולי קוראץ' מסמן, אז אולי הולך אליו, אבל לא מגיע. פררה. הולכת על מטוביץ' בצד שמאל. אבל מי יקבל את ההחלטה? שים לב, כולם סטטים בחלק הקדמי של ביתר. עכשיו שלומי אז אולי, חנן ממן, קוראץ'. אף אחד לא עושה תנועה לשטח, אף אחד לא עושה תנועה ללא כדור. וזה המשחק של ביתר די תקוע. האנשים שמחזיקים את הכדור צריכים לקבל את ההחלטה לאן זה ילך, והם מעדיפים את המסירות הקצרות מאחור. לא כל כך אוהבים לקבל את ההחלטה. עכשיו לידור כהן, מטוביץ' עושה את הריצה כדי להיכנס פנימה, אבל לידור כהן לא סופר אותו. תסתכל על אשדוד, מגננה, כל השחקנים על קו 35 מטרים בחצי שלהם. זה לא מגננה, זה חפירות כבר. כן. עשה כדור טובה מאוד הפעם, גם הכניסה של קוראץ' טובה. אז מה לא היה טוב פה בסוף? הטיימינג. וחמש דקות שכדורגל לא מדויק, כמעט ולא ראינו הזדמנויות. קוראץ' עולה גבוה, נופל גם על הדשא בלי שהייתה כאן עבירה. ואם לאשדוד יש כלים להתקפה מתפרצת, כלים אולי יש לה, כדור אין לה. ארסו מוצא את לידור כהן,
בינתיים אין שום דבר שיכניע את מרציאנו, לא שיש איזה מטר של כדורים מסוכנים על השער שלו, אבל גם את מה שיש הוא עוצר. זה לסוג האיומים שבאמת יכול להכניע את מרציאנו בכושר שלו. מה אומר אלון בינתיים? ניר קלינגר קורא אליו את יאיה פטי לפני 2-3 דקות, מבקש ממנו לשלוט יותר במשחק מאחורה, לנסות לנתב את החדרים שלו קדימה ולא לתת לביתר להגיע כל כך רחוק, פשוט לדחוף את כל הקבוצה קדימה. ממש קשה לו לראות את ביתר שוכב ככה על השער שלוש דקות. אז אולי לוקח את הכדור הזה התנועה של אזולאי, מישהו הוציא לו את הקרביים בניתוח ללא הרדמה, בוא נראה הכצעקתה. יש פה גם הצגה של אזולאי, עכשיו אתה רואה, יש קפיצה שלו. גם קלינגר לא מבין על מה ולמה. בעצם זה נדיר שקלינגר מבין, או לפחות מראה שהוא מבין. זה טבעי למחות על החלטה של השופט. בכל מקרה, פררה ליד הכדור. אין לנו בעיה עם המחאה של קלינגר, יש לנו בעיה עכשיו שלוט נראית. עכשיו בבואנזה, חלוץ בדרך כלל, אבל השתתף היום בחפירות של אשדוד. עכשיו יש יתרון מספרי של שחקני ביתר, האם גם יהיה שער? כן! ועושה את זה חנן ממן, 1-0 לביתר ירושלים אחרי 37 דקות. ואיך שאנחנו מדברים על בונקר, פתאום אין שחקנים בהגנה של אשדוד, פתאום חור, ותראה כמה שחקנים של ביתר, 5 ביתרים על 3 של אשדוד. ראינו פה טעות חמורה של חתם עבד אל חמיד, רואים פה את עיבוד הכדור שלו, הוא צריך להיות עכשיו במקום שממנו מפקיע חנן ממן. יש פה בישול מצוין של שלומי אזולאי, סיומת טובה מאוד של חנן ממן. 1-0 מוצדק לביתר ירושלים מול אשדוד, שאשדוד בכלל לא נמצאת במשחק, לא מחזיקה בכדור, לא מגיעה לשום הזדמנות. ביתר במחצית לא גדולה, גדולה על אשדוד. כן, היא גדולה על אשדוד, היא פשוט טובה, כן. טובה יותר. הכל יחסי כמובן, וביתר בצדק משיגה את השער. הפעם האחרונה שביתר ירושלים כבשה בכל ארבעת המחזורים הראשונים של פתיחת העונה, זה היה בעונת האליפות האחרונה שלה, לפני 7 שנים. אז אולי יש בזה משהו, היא לא כובשת הרבה יחסית ביתר. עכשיו מגיע גם הדגל לנבדל אחרי שקורנץ' נוגע בקדם. העונה שעברה קורנץ' היה הכובש המצטיין השני ברשימת הזרים, 11 שערים אחרי ה-12 של פריצה. כאמור בינתיים יש לו אחד בפנדל לביתר ירושלים, והוא מחכה ושבע כאן לעוד הזדמנויות. שער בא מממן, קוראים לאנשי ביתר ירושלים לקום מהמושבים. שער הראשון של העונה וה-13 שלו בסך הכל בליגה לחנן ממן. אשדוד הולכת אל הקרן. עכשיו אשדוד תצטרך לשחק אחר. מצד אחד אני שמח שביתר ירושלים יבקיע גול כדי שנוכל לראות את אשדוד, את היכולת האופנסיבית שלה, את היצירתיות, כי יש לה שחקנים מוכשרים בחלק הקדמי שבינתיים בכלל לא באים לידי ביטוי. סגן זוכה לשמירה מפררה, גם פטי כבר בתוך הרחבה, אבל אף אחד משחקני אשדוד לא מצליח להגיע אל הכדור. שם עבירה, יש שם עבירה, ואנחנו נמצל את ההפוגה כדי לבקש
להזמין אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, להשתתף בבחירת השחקן המצטיין. אחד מכם הצופים נזכה בנופש בקלאב הוטל. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה. מימין, איבקו דיילי, משמאל גם, אין מתחרים, המסחרית היחידה במשקל של עד 7 טון. מעריב סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה למצטרפים, חייגו כוכבית 24-28. רענן, 40 דקות לא שמענו אותך, מה יש לך לבשר לאומה? אז נבשר לאומה שקורצקי ממש לא מסתפק בשער הזה, וכל הפוגה במשחק הוא מנצל בכדי לבקש מהשחקנים שלו, תמשיכו ללחוץ קדימה, אני רוצה עוד גול לפני המחצית. השניים שמקבלים את מרבית ההוראות, גם חנן ממן וגם אלי דסה. אני די מבין את קורצקי, מבין שחולשה כזאת גדולה של אשדוד הייתה חייבת לנצל אותה ולצאת מהמחצית הזאת לפחות ביתרון של שני שערים. אלו איכשהו מצליח לנכס לעצמו את הכדור, עכשיו עדל חמיד מצטרף, יש עכשיו הרבה יותר שחקנים לאשדוד בקו הקדמי מאשר ראינו ב-40 הדקות הקודמות. חמיד מחפש את האיש הפנוי, במקום זה מוצא את פריה שהוא ממש לא מהקביצה שלו. קואץ', והנה שוב ניסיון להתקפה מהירה של ביתר ירושלים, ביציאה קצת מאוחרת של שחקני ההגנה של אשדוד, אבל סירושטן מגיע בסופו של דבר כדי לתת את זה לשוער. ארסו בין ארסו לבין אבואנזה. הייתה שם איזה מכה של ארסו אחרי שהכדור כבר לא היה שם, אם זה השתתח על הדשא, אולי נוכל לראות את זה. הנה הכדור עובר, אופ, גם אבואנזה נעלם לנו. דוב שניווה עובר עבדל חמיד ועד ארסו מרחיק את זה. חצי הצגה של אבואנזה. בוא נתפשר על 3/4 דחיפה, רבע הצעה. בסדר? מסכים איתך. התפשר. הופ! את התנועות שלו. צהוב, עבדל חמיד. הנה, על הכניסה הזאת מאחור, במטוביץ'. אוקיי, חתם אל חמיד, הכניסה הייתה של זרין וגם הוא קיבל צהוב, וחתם אל חמיד אמר איזושהי מילה מיותרת וגם הוא קיבל צהוב. הנה, הופ, אמר מה שאמר, ושליפה מהירה מאוד של ברגר,
הוא עובד על השליפות האלה בבית. לתנועה. לאשדוד כבר שלושה צהובים במשחק הזה. מה שחשוב יותר של ביתר, יש גול אחד. אחד יותר משל אשדוד. זה מה שקובע. אמן. לידור, רץ אל הכדור, נופל שם, נלחץ בין שניים. איזה נאיביות של לידור כהן, הייתה לו אפשרות פה לגמור את המשחק. שני וואן, עוד כמה שניות בסיומה של דקת תוספת הזמן. לחץ מצוין של נחמני. לאשדוד שיביא קרוב לוודאי להזדמנות האחרונה שלה במחצית הזאת. שוב דודוב ברגע שמאל, שוב זהו ביתרי שמגיע ראשון בכדור, וזוהי ביתר שרואה לחדרי ההלבשה עם 1-0 מהשער של ממן. טעות גדולה בהגנה של אשדוד, תפסה את ביתר ביתרון מספרי ובמצב שממנו אי אפשר להחמיץ, וממן עשה. גיא ברגר הוא השופט, ביתר היא זו שמובילה, אין חילופים. אנחנו רוצים לראות אם כדבריו של המאמן קלינגר, אשדוד תשחק אחרת, טוב יותר, ובמילים אחרות, כדורגל במחצית השנייה. רמי, היא לא יכולה לשחק יותר גרוע ממה שהיא שיחקה במחצית הראשונה. זאת אומרת, מפה יכולה רק להתקדם. או כמו שאמרת לי כאשר יצאנו להפסקה, שזה מופע הכדורגל הגרוע ביותר שראית העונה בינתיים. בינתיים, כן. 2 על הדשא, השריקה היא לטובת אשדוד. סרושטן ייקח את הכדור. שוב שריקה, והפעם לכיוון ההפוך. יש כאן עבירה של בלו, אבל נראה לי סיוף תיאטרלי מדי של ארסו, לא מגיע פה צהוב. אה, הוא חטף בשיניים. אמן, אני אגיע ראשון לכדור הזה? לא. השני הוא המקדים אותו.
פרסה. אזולאי. פרסו מתערב, אבל הכדור עדיין של אשדוד. בקל. חייב להיות פה צהוב. הצהוב יוצא לעברו של ארסו. העבירה היא של קלודמיר פררה, אבל ארסו עשה את העבירה הראשונה ביציאה הקדימה של בקל. מה שעברה כאשר שיחק בסרגוסה בליגה השנייה בספרד, הוא היה אלוף בצהובים. העבירה הראשונה שלו. מצב מצוין לבעיטה עבור דוידוב, רגל שמאל. האם דוידוב יעבור את החומה וימצא את הרשת מאחורי הגב של קליימן? שערים יש לו לדוידוב בליגת העל עד עכשיו, אלא הסיבור יצטרך לחכות גם במדי סכנין ועכו. הוא הרשית הפעם. חזקת ביתר ירושלים בדרך אל ממן, אבל לא שינוע חוסם את הניסיון הפריצה של ממן. טוב טוב, זה טסה, יש קרן, אין עבירה על פררה. כן, אבל יציאה טובה מאוד של פררה מקו הקישור האחורי לכיוון ההתקפה, מגיע בהפתעה. אתה שולחת את כל הגבוהים שלה לרחבה, ובמיוחד חיימוביץ'. גם ארסו שחקן שיש עליו לא מעט סנטימטרים, אבל מה כל זה כאשר הכדור מגיע לעבדל חמיד. חיפה, ושופט הרי מיד צהוב לאבו ענזה, לא קונה את התפילה שלו. החלטה נכונה מאוד של גיא ברגר. רגע, לאבו ענזה יש כבר צהוב? לא, לא צהוב הראשון. תוך כדי הנפילה הזאת הוא גם נפצע אבו ענזה. את המפסעה
מצליח לעצור את הכדור. צרפתי קם מהספסל ומחלק הוראות. עשה קריירה מצוינת גיא צרפתי. שחק הרבה שנים איתך. לא הרבה, לא הרבה. שחק 4-5 שנים ביחד. זה הרבה. רמי, בגילי זה לא הרבה. חמיד ייקח את הכדור החופשי, בינתיים אנחנו לא מקבלים מימוש להבטחה של קלינגר שאשדוד תראה אחרת. ביתר ירושלים תעשה את זה עכשיו. חמני לא מגיע למסירה הזאת. זה היה כמובן קוראץ'. קוראץ' הוא שחקן שישר לשחק אך ורק לגוף בגלל האיטיות שלו, אי אפשר לשלוח אותו לשטח או לעומק, הסיכוי שהוא יגיע לכדורי עומק מאוד נמוך. בואנזה זריאן, יהיה חילוף באשדוד, הבואנזה לא יכול להמשיך. מי שיכנס הוא האיש הזה, סולארי, מהר לעשות את פעולות החימום כדי לבצע את החילוף כמה שיותר מהר. זה חילוף שנכפה על קליגר, אבל בסופו של דבר זה יכול להיות החילוף הנכון ובמקום. בינתיים כולם מחכים לקרן של אשדוד שמגיעה ונחמני יכול להרחיק. יופי של מסירה ויופי של מיקום של אזולאי, יש לו שחקן פנוי בצד השני, ועד שהוא מקבל את ההחלטה הוא מקבל גם עבירה. אבל קוראץ' שהיה שם בבדידות מזהרת, אף אשדודי לא היה קרוב אליו. הנה רגע המסירה, אין נבדל, תראו איך קוראץ' מבדל את עצמו מאין הגנה של אשדוד, אבל הכדור לא מגיע. אבל אנחנו לא נכונה שיש לו מאז אולי הפעם מחשבה איטית, כדור היה חייב להגיע לקוראץ' הרבה יותר מהר. סולארי כמו בשלושת המחזורים הראשונים גם היום יעלה מהספסל, האיש שסבל מפציעה שהשביתה אותו 7 חודשים לפני שנתיים, מצוינת בקריית שמונה. חזר לאשדוד גם עם תקופה מצוינת, נפצע שוב פעם. הפעם למזלו לא לתקופה כל כך ארוכה. הנה מתבצע החילוף. הבואנזה יוצא ועכשיו לקהל של ירושלים לא יהיה את מי לקלל. סולארי בפנים. אזולאי יכול לבעוט לעבר השער ומחתיר רק במעט את השפיץ של השער. זה היה קרוב. זה היה קרוב מאוד. יש לו בעיטה מצוינת לשלומי אזולאי. וואו, קרוב מאוד. יופי של עוצמה. קצת יותר דיוק. שעברה הוא כבש 10 פעמים בליגה הלאומית נגד ראשון. העונה את הניצחון היחיד בינתיים של ביתר ירושלים על מכבי חיפה הוא עשה, הוא כבש את שער הניצחון. הצליח להסתדר יפה, גם כאשר בפעם השנייה בקל עושה עליו עבירה וסוף סוף הוא שומע את השריקה. זה הסוף העצוב של המשחק היום עבור הבואנזה. פציעה, כרטיס צהוב.
סוסה מאבד את הכדור. סוכרים זוקש את הכדור הראשון, זריאן מקבל אותו. זריאן הולך לאמצע, יש לו שחקן בצד ימין, שניים באמצע, סתם בעיטה. אולי זאת התחלה של איזשהו ניסיון מצד אשדוד. עבד אל חמיד, זריאן, עבד אל חמיד, זה נראה טוב, הנה באה מסירה לאמצע, לא טוב, הוא לא נעלי. גם בית"ר ירושלים מאכזבת, למרות היתרון של המחצית הראשונה שלה לא הייתה מחצית טובה, היא הייתה הרבה יותר טובה מאשדוד, אבל לא עם יכולת גבוהה. החלק הקדמי שלה מאוד מאוד חלש, בעיקר לידור כהן ביום חלש מאוד, קורץ' בכלל לא מורגש. חנן ממן היחיד שהוא באמת עם דקות טובות. נקודת השני שליש של המשחק. זה מצב מסוכן מאוד עבור בית"ר ירושלים, לאשדוד שחקנים עם משחק ראש מצוין. אבל הכדור לא נוחת על הראש הנכון. אז אולי ננסה להריץ עכשיו ארבעה שחקנים של בית"ר מול שלושה של אשדוד. בינתיים יש שחקן של בית"ר על הדשא, שוב יעצור המשחק. שניווה, מה הוא מתכנן? הנה, לפחות מסירה אחת הגיעה, ירו בלו. זה כבר לא רלוונטי. איזה יופי של מסירה, ממן, נחמני עושה את הסיבוב, נחמני! אבל ברגע האחרון, ברגע האחרון מגיע פטי, שם את הרגל ומונע מנחמני את הכיבוש. אולי תקפית מצוינת, כדור גדול מבו של חנן ממן, יופי של תנועה של נחמני, נכנס לאמצע, חותך מצוין, יש פה סגירה גדולה של יאיה פטי. פשוט סגירה גדולה. סוף סוף תנועה ללא כדור של שחקן בחלק הקדמי של ביתר. כן, אבל פטי עשה את העבודה שלו. נחמני בפעם השנייה במשחק הזה, נמנעת ממנו אפשרות הכיבוש. ביתר יש קרן, חיימוביץ' ברחבה, אסו ברחבה. רומן ממן וכמובן קוראץ'. סופר את השמות האלה של שחקני ביתר, והכדור לא מגיע לאף אחד מהם, אבל זולה יוצר את ניסיון ההתקפה של אשדוד. ותוך כדי כך גם מופל. השופט יציב את הכדור מטר מחוץ לרחבת 16 מטרים. הכדור חופשי קורץ מאוד לביתר ירושלים. פעולה מצוינת, פעולת חילוץ טובה מאוד של שלומי אזולאי, גם פעולה של טכניקה. פעולה של סולארי. מי בועט טוב ברגל שמאל בביתר? מטוביץ' יש לו רגל שמאל מצוינת, אבל מי שיקח את הכדור זה או פררה לדעתי, או שלומי אזולאי שיש לו בעיטה מצוינת. שמטוביץ' ישראל בקריית שמונה הוא גם היה בועט בעיטות עונשין מצוינות, וזו עמדה טובה לשחקן עם רגל שמאל. הוא שם. עכשיו ביתרים בהתייעצות סביב הכדור הזה. נשארו מטוביץ' פררה, פררה לוקח את הביתה גבוה. כמה פעמים בחיים שלך עשית נומה את התנועה הזאת? חמיד מחלץ הכדור, למי הוא ייתן? נותן לפטי, אשר יש לו את השניווה בצד שמאל, השניווה מקבל את הכדור. מה זה?
אוי, זה עצוב. מה זה? עזב שהתנועה פה בכביש קלילה בשעה כזאת. עושה הכנות להיכנס בהרכב של ביתר ירושלים, שעורר שמחה גדולה ביציע של האוהדים. המסירה הזאת דווקא משביתה את השמחה. הייתה כאן הזדמנות לביתר ירושלים לפתוח את ההגנה של אשדוד, היא לא עשתה את זה. אז אולי שלושה שחקנים בצד שמאל. חייב להיות פה צהוב מסיר או שתי. לא יהיה. טעות של ברגר. אולי כדור טוב, ויש דוגל. צריך להיות מאוד מאוד מתוסכל לכל אנשי המשחק היום. רענן, ספר לנו. חילוף ראשון בביתר ירושלים, קורצקי רוצה לרענן קצת את החלק הקדמי, לידור כהן יפנה את הקומו, מי שיכנס עכשיו הוא תומר סוויסה, עוד שחקן שהגיע בחלון העברות, ובביתר ירושלים מאוד מאוד רוצים להכניס אותו לעניינים. עד עכשיו, עד הרגע הזה, משחק רק 15 דקות במשחק באקו. תומר סוויסה נכנס לעוד 24 דקות עכשיו נגד אשדוד. הוא יכול לתרום לצד ההתקפי של הצהובים שחורים. כל מה שקשור לצד ההתקפי של הכחולים לבנים, אנחנו בינתיים לא רואים שום דבר. אנחנו קיווינו שנראה, אבל אנחנו לצערי לא רואים כלום. כיתה. סירו שטן. זה התכוונו שדיברנו על הצד ההתקפי של אשדוד. דסה לא עולה לכדור הזה. יש מי שיחפה מאחוריו וקוראים לו חיימוביץ', אבל חיימוביץ' מוסיר את הכדור. עכשיו טיסה של זריאן. מאחור מגיע בקל. ובקל עושה את זה קל מאוד לקליימן. נכנסת כדור טובה של תומר סוויסה, הצטרפות טובה מאוד של קוראץ', הצטרפות טובה מאוד של נחמני הפעם. סוויסה עצמו ייקח את כדור הקרן. אז אולי ממשיך את זה פנימה. סוויסה. לא הלך אל המסגרת, לא היה
שום פעם להתרגש, חלק נכון לפעול מרצה. טוב, בינתיים הפדחת של נחמני, יש פה דווקא מקום לא כל כך טוב של מרציאנו, אתה... עוד קרן לירושלים. אזולאי, והצלה של מרציאנו, זה כן הלך אל המסגרת, אבל מרציאנו היה שם. יש לו טכניקת בעיטה יוצאת מן הכלל לשלומי אזולאי, בנגיעה אחת, לא קל, גם התגובה של מרציאנו טובה מאוד פה בצפיפות הזאת, הכדור מגיע בין השחקנים. לקח קצת זמן עד שרואים את הכדור ולנו אז. כן, בדיוק, יופי של אינסטינקט. שניווה על הדשא ואתם שוב מתבקשים להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק להשתתף בבחירת השחקן המצטיין אחד מכם הצופים יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת מובילים את מהפכת הלד מחסני תאורה מימין, איווקו דיילי, משמאל גם, אין מתחרים, המסחרית היחידה במשקל של עד 7 טון. מעריב סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה למצטרפים, חייגו כוכבית 24-28. נחמני יוצא, פרדה נכנס בירושלים. כנף ימין יוצא, דני פרדה שבדרך כלל משחק על כנף שמאל, ישחק כנראה על כנף ימין, מאחר ותומר סויסה נכנס קודם בדיוק על המשבצת של לידור כהן. גם לפרדה אין כמעט דקות, 21 דקות בלבד מהספסל העונה. עוד אחד מהכדורים חסרי כל, כלום בכדורים האלה מצד השקל. סויסה רוצים לכדור הזה, כמובן שאין כאן נבדל, סויסה מקבל אותו. יופי של כדור לאמצע. פררה מנסה להחזיר אותו. אזולאי. עכשיו הזדמנות לאשדוד, לצאת להתקפה מהירה כאשר ירו בלו הולך לבד. אין לו ברירה, אין הצטרפות. או שיש הצטרפות, אבל לא כל כך מהירה. עכשיו בקל. סתם נכנסים שם בראש בקיר, ובסופו של דבר הכדור נכנס! שער שוויון מכלום! משום דבר! אשדוד מצליחה להשוות! סולארי עם הנגיעה האחרונה! סולארי עם השער! ואף אחד, לא רק ליימן, גם יתר שחקני השדה של ביתר ירושלים ואלפי האוהדים שלהם פשוט לא מבינים איך נפל פתאום השער הזה, אז בואו ונראה להם איך. קודם כל, הכל התחיל מטעות של שלומי אזולאי שהביא את הכדור. יש פה פעולה טובה של קינדה שנותן פה את הכדור. דיפה טובה פה של קליימן, הסטיק טוב. סולארי נמצא במקום הנכון. קינדה עם הביתה הראשונה, קליימן עודף, סולארי עומד שם. בשילוב של המון מזל, בלבול בהגנת ביתר, חיימוביץ' חולם. סולארי נמצא במקום הנכון. נשמע. לא צריך לשחק טוב בכדורגל. בוא נראה בזמן הבעיטות. נשמע, בזמן הבעיטה הראשונה יש כאן נבדל. כן, יש פה נבדל של סולארי. אבל הכדור לא מגיע לסולארי, ואולי הכוון החליט שהוא לא כל כך מעורב. אני חושב שגם בביתה, גם בביתה השנייה של קינדה, נראה לי שיש אופסייד של סולארי, צריך לראות את זה שוב פעם. עדיין ביתר ירושלים די בהלם. תנסה למצוא תגובה ראשונה, ומיד זה יוצא לקרב. אפשר יהיה לראות את הריבלי. עוד מעט אנחנו נראה, אם גם בנגיעה השנייה, בזמן הביתה,
היה כאן נבדל. בכל מקרה סולארי מקבל את הקרדיט לשער הזה לביתר ירושלים. נותרו 16 דקות פלוס תוספת זמן כדי להחזיר לעצמה את הניצחון שנשמט מהידיים שלה. נגיחה של ארסו, ואף אחד לא נמצא שם כדי להמשיך. אשדוד יוצאת עם זריאן, יש כאן עבירה. בואו נראה עכשיו, זה רגע הביתה של קינדה. יש פה נגדה של סולארי. כן, יש פה. השאלה אם הכדור היה לפניו, קדימה ממנו או מאחוריו. לי זה נראה כמו קו אחד. גבולי, נכון? זה כמו קו אחד. די גבולי. אני לא סגור על זה שהיה נבדל. תראה, בזמן הביתה הזאת הוא היה בנבדל, אבל מכיוון שהכדור לא מגיע אליו, כנראה שיש כאן החלטה שהוא לא מעורב במשחק. כן, עכשיו זה קו אחד. הנה, כן, זה גבולי, זה נראה לי כמו קו אחד. סולארי לא נמצא לפני הכדור בזמן הביתה. החבר'ה מסתכלים על השופט, מקבלים את האישור. אחרי שהשופט מסתכל על הכוון ומקבל את האישור, ויש לנו אחת אחת. אני לא האמנתי היום שאשדוד תפקיע שער. אשדוד בעשרה שחקנים כאשר אושניווה בחוץ. ביתר תכניס עוד מעט גם את קריאף לדקות האחרונות, מספר 24. אשדוד תכניס את ראש. הנה ניסיון של אשדוד. קינדה מפנה את עצמו למסירה, אבל דווקא מספר 14 בצד השני מקבל את הכדור. אז אולי כדורים כאלה לא יפנו את מרציאנו. אולי הוא זה שייצא כדי לפנות מקום לקריאף, שעולה לראשונה עונה בליגה לשחק אחרי שתי הופעות בקביעי הטוטו. ובאשדוד ראש ייכנס במקום אושניווה, שיצא כבר מזמן בגלל פציעה. גם לראש זוהי הופעת בכורה בליגה, גם הוא שיחק רק בקביעי הטוטו העונה. יש שינוי במערך של אשדוד. סירושטיין ששחק כבלם לצד פטי הפך להיות קשר אחורי, וראש הפך להיות כבלם ליד פטי, ודוידוב מקישור אחורי הפך להיות מגן שמאלי. עם כל הנתונים האלה אנחנו נכנסים ל-12 הדקות האחרונות, כאשר טסה עושה את הפריצה וגם חוטף פה עבירה. לא, יש רק אחד בהצגון שלא התרגש מהדבר הזה, וקוראים לו ברגר. מה אתה אומר? עבירה? עבירה של דוידו. ברגר יודע יותר טוב. עשה כבר נמצא קרוב להגנה כדי לשכוח מהאירוע הזה. סור
צריכים לראות משיחות כאלה בליגה, אפילו בליגה שלנו. טעות של ארסו, אבל שחקני ביתר מאוד סטטיים בחלק הקדמי, גם קוראץ' וגם תומר סוויסו שנכנס, חייבים לעשות הרבה יותר תנועה לעומק, לשטחים הריקים, ויש שטחים עכשיו. הדור הזה יש לביתר. מטוביץ' על קו שמאל, עכשיו הוא לא ילך אליו כדי לא לאבד את הכדור, מסירה טובה של ארסו לאמצע. ניסיון של סוויסה להכניס את הכדור. ממן. סוויסה. וניסיון פיתה של קרדה, חלש. משחקני ביתר היה במקום שהיה צריך להיות בו, רק הביתה בסוף לא לעניין. דרומות גבוהה של ארסו מרחיק את הכדור בינתיים, אבל סולארי ינסה להשיג אותו. הכדור יישאר של אשדוד. גיא צרפתי קם מהספסל ומסמן לשחקנים שלו. דורון קלינגר יושב רגוע משהו. קדימה, קדימה, לעלות, להצטרף להתקפה. בינתיים הדבר ההתקפי היחיד שיש לביתר ירושלים הוא קוראץ'. על הנייר. לא, בהתקפה הזאת, אבל מן הסתם בהתקפה הבאה זה כבר השתנה. חיימוביץ', ארסו. סוויסה מגיע לשום מקום. אבל חמד בקל קינדה מהיר יותר מהסכנים של ביתר. כבר משאיר את הכדור ברגליים של אשדוד. יש כמובן מה לומר על העניין הזה. אשדוד עוד יכולה לקנוב פה ניצחון? אתה תקרא לזה כניבה לאור זרקורים? זה הרבה מעבר לזה. אשדוד באמת שולחת לקראת הכדור החופשי הזה של סולארי לא מעט שחקנים בתוך הרחבה. סולארי גם יסכים לדייק. הנה באה בעיטה לעבר השער, אבל קליימן ערני מספיק כדי לסגור את הפינה. הוא הולך עם קריאף שלא מגיע אליו. סולארי שחקן לא טובה. בקל שריקה, והשופט מעניק לאשדוד הזדמנות מצוינת מביתה חופשית אחרי העבירה הזאת על בקל. עוד כרטיס צהוב לאוסף של הביתרים. יש
יש פה עבירה לאחר שחרור הכדור של בקל. עבירה מיותרת לחלוטין של סוויסה. מאזן הצהובים של ביתר ירושלים, העונה עולה ל-13. שניים הערב. וגם סולארי וגם דוידוב ליד הכדור, ושניהם בועטים מצוין מהמצבים האלה. 6 דקות לסיום. סולארי מחליף מילה עם דוידוב. שקליימן הוא לא טוב. האם הפועט יצליח לעבור את החומה? עובר! ובסופו של דבר, קליימן מגיע. תגובה מצוינת של קליימן. הוא היה צריך לעמוד מלכתחילה בפינה הפתוחה ולא לסטות לכיוון האמצע. כדור לא קל של סולארי, לא קל. עוד חילוף באשדוד. זריאן מפנה את המגרש, ובחמש הדקות האחרונות ישחק שם ליאור אינברום, שעולה להופעת הליגה השלישית שלו. שחקן שכבר כבש בהופעת הבכורה שלו נגד פועל חיפה, מצטרף עכשיו אל השחקן. של עבד אל-חמיד, והאם גם הפעם הביתרים ינצלו את זה? אין כאן נבדל, הכדור הולך לצד השני, והנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות, אבל החמצה איומה של פרדה. הצלה גדולה של מרציאנו. מרציאנו יוצא, אבל פרדה היה רעה מול העיניים שלו, שער פתוח, ומרציאנו לא הייתה שום סיבה שהוא גם לא יקבור. פציעה טובה של מרציאנו באחד על אחד. הזדמנות אחרונה שלכם לבחור את השחקן המצטיין, ייכנסו לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, השתתפו בבחירת השחקן המצטיין, אחד מכם הצופים, יזכה בנופש, בקלאב הוטל אילת. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה. מימין, איבקו דיילי, משמאל גם, אין מתחרים, המסחרית היחידה במשקל של עד 7 טון. מעריב סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה למצטרפים, חייגו כוכבית 24-28. המשחק הביתי היחיד שקיימה בטדי העונה, ביתר ניצחה את מכבי חיפה. שני המשחקים מחוץ לטדי סיימה בטייקו, וכנראה, ככל הנראה, ביתר תסיים בטייקו גם את המשחק השלישי העונה מחוץ לטדי. משחק הבית הבא שלה אמור להיות נגד נתניה, אני מקווה שכבר יהיה בטדי ולקראת מחזור אמצע השבוע בשבוע. של חיימוביץ'. נו, עוד כדור מורם. קריאף עושה שם כל הזמן תנועה. אני לא חושב שקריאף בכלל זכה לפגוע בכדור מאז שהוא עלה לשחק. מסכים לך, לא מורגש בכלל, לא מעורב. המסירות, המסירות האלה שהולכות בלי שום תכנון, בלי שום מחשבה ובלי שום מטרה. הנה קריאס מקבל, אבל איפה מקבל? מחצית המגרש שלו, טסה. עובר יפה טסה. ומרציאנו שם. אם זאת תהיה התוצאה הסופית, שתי הקבוצות יישארו בלתי מנוצחות אחרי 4 מחזורים. אבל עם 3 תוצאות תיקו מ-4 מחזורים,
שתיהן לא יהיו מרוצות, אולי יש דוד כן לאור יחסי הכוחות על המגרש היום. הנה סוויסה. הלך את הכדור ורץ לאחור. עכשיו מחפש את ממן, מטוביץ' מגיע מאחור, בינגיה אחת, מחפש את האיש שלו, ממן בועט, גם פרדה וגם פררה היו שם. אם ממן היה מביא אותם בחשבון, היה יכול אולי להשאיר להם את הכדור למצב קצת יותר טוב, אבל הוא לקח את הביט. הורדת כדור טובה מאוד הפעם של קורץ', הצטרפות טובה של פרדה, של פררה. כדור בסופו של דבר נופל לממן. בעיטה לא טובה. חמש דקות, תוספת זמן. ביתר מנסה להשיג את השער שיכריע את המשחק הזה. כדור של חיימוביץ', ממן, ארסו, פרדה. הלו, אמרנו חמש דקות, לא חמישים, מה זה? אני לא אתפלא אם תהיה פה התקפה מתפרצת ואשדוד תנצח. ביתר מפקירה לגמרי את החלק האחורי בדקות האלה. ממש פוגעת בחלק הקדמי עם מסירות הסרק האלה. רוזן יועד למטוביץ', אינברום מגיע ראשון, נשאר שם כדי לשמור על מטוביץ'. של פררה, יש לו נגיעה בדרך ולביתר תהיה קרן. חיימוביץ', אולי זה יהיה הרגע שלו. שש שנים חלפו מאז שער הליגה האחרון שלו. צריך לייצב את הנגיחה למקום הנכון. הנה מקבץ מהעצירות של מרציאנו הערב, זאת הגדולה שבהם. אבל פה ההצלה של האחד על אחד מול פרדה, זו ההצלה של המשחק. כן, זו ההצלה של המשחק. השאר שספג... לא באשמתו. לא באשמתו, טעות שהפקירה אותו לבד מול חמישה, לא ממש לבד, אבל במצב שלא יכול היה לעשות הרבה. שפה לטובת סירושטן. צהוב הפעם למטוביץ'. שופט לא ראה את המעברה לקורץ'. חיימוביץ' ראשון, אבל המסירה שלו לא מגיעה למקום הנכון. עוד הקו החצי. הגיעה האחרונה של מטוביץ', שכדור יהיה של אשדוד. בטיים, כאשר אנחנו קרובים לסיומו של המשחק השישי במחזור הזה. 11 מתוך 12 הקבוצות בליגה כבשו במחזור הזה, רק מכבי פתח תקווה לא הצליחה למצוא את הרשת אתמול.
מחר יש לנו כמובן את מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. דקה אחרונה, כדור ארוך של מטוביץ', קריאף מוריד את הכדור, מנסה לבעוט, נופל גם, מחזיק קצת את הרגל, אבל זה לא עושה רושם על השופט, קריאף גם לא בא בטעם. הולך עם הרגל קדימה. הצצה של פרגר בשעון. עוד כדור ארוך יהיה של ארסו. עוד אחד מאותם כדורים שלא הולכים לשום מקום. והנה באה השריקה. והנה באות השריקות, שריקות הפוז של עודד בית"ר ירושלים. זה נראה כל כך אחרת רק לפני שעה, רק לפני 45 דקות. כאשר ביתר טובה יותר, הובילה, אבל אז בשער המוזר הזה של סולארי בספק נבדל. ספק נבדל. והקבוצות מחלקות את הנקודות. אני למדתי היום שאשדוד, איך שהם נראו, הם הצליחו להפקיע פה שער. אם הם הצליחו להוציא במשחק כזה חלש נקודה, זה כמו ניצחון, ואם ביתר הצליחה לצאת טקו במשחק הזה, זה כמו הפסד. זאת אומרת, מי שצריך באמת להיות פה מאוד מאוד מורזב זה מנחם קורצקי, כי ביתר ירושלים הייתה עדיפה, הייתה הרבה יותר טובה, הגיעה להזדמנויות, שלטה בקצב המשחק, הניע את הכדור, לא במשחק יחסית גדול, אבל החולשה של אשדוד בסופו של דבר, ביתר לא הצליחה לנצל אותה, אשדוד הצליחה להוציא פה נקודה שהיא מאוד משמעותית עבורה,